Welcome. Tom tom tom. Tam tam tam. Takes a la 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 la. It's a world la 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 world of peace. And as long as we're there, and as long as we're here, it's a small world after all. La la la. It's a small world after Live in happiness. It's a small world after all. No violence. It's a small world after all. And what's the deep design? After all. La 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 la. אתה מנוול, זה שפחה! הייר! תיזהר לך! מה אתה עושה? או, אתה בסדר חבר. חביתיים ירקות, וקוטג', אני רוצה גם פיתה, כן, הרבה ירקות, הרבה ירקות, עם החביתה, חביתיים ירקות. חייבים להתקיף אותו קומרד, ואל תדאג, אם ניכשל, יש לנו גב בקולורדו, וואו! חביתיים ירקות! יאללה, בואו נשקשק לו את הביצים. חביתה, בלי ירקות! יאללה! Paranauê, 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 Paranauê. Hey, hey! 1, 2, 3, ve. Paranauê, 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 Paranauê. האם בושנץ ובחביתו שנצחו את האום הזה? האם האום הזה יקבל סוף סוף את בבז הגום שלו? האם הוא יזכה נקמו! כל זאת ועוד אורחים רבים בפרק הבא של דרגון בול זין.